בסוף השבוע התחלנו בהקמת המכשול העלי בגבול עזה. המכשול ימנע חדירת טרוריסטים מעזה לשטחנו מעל פני הקרקע. ולצד זה אני מבקש להבהיר, אם בעזה לא ישמרו על השקט, נדע לקבל החלטות גם בתקופת בחירות ולא נהסס לפעול. באיראן מציינים היום 40 שנה למהפכה האסלאמית, הם מנסים להתהדר בטיל חדש. איראן מצהירה בגלוי על כוונתה להשמיד את מדינת ישראל. יש לי מסר ברור לרודנים בטהרן. אנחנו יודעים מה אתם עושים, ואנחנו יודעים איפה אתם עושים זאת. אנחנו נמשיך לפעול נגד איראן בכל הכלים העומדים לרשותנו, כדי להבטיח את ביטחון ישראל, כדי להבטיח את עתיד ישראל.